60 תלונות ביום בגין עבירות אלימות בין בני זוג נפתחו במהלך 2018. כך עולה ממדד האלימות של ויצו שנחשף לרגל יום המאבק הבינלאומי באלימות נגד נשים. איך שמים סוף למכת המדינה הזו? חינוך מצד אחד ודעת החברה מצד השני. שיהיה לגבר בושה מתוך זה שהוא רוצה להרביץ את האישה. ויש לגבר כזו נטייה, לכל גבר וגבר. ולכן אנחנו צריכים כאן בעיקר לטפל בגברים, אבל לא מטפלים. איפה אנחנו לומדים את זה? איפה לומדים את זה בבית ספר, באוניברסיטה, בכל מקום, בעבודה? אני רואה רק מקרים כאלה. המקרים האלה רק נותנים לי דוגמה, מה שעושים האחרים, ואז הם מורידים בי גבול. עד כמה שאפשר ועד כמה שלא אפשר. אני רואה, או, כאן זה קורה, ושם, ופה, ושם, כמה... זה לגיטימי. כמה זה קורה ביום? 60 תלונות ביום, רק ממה שמדווח. אתה מבין, דווקא ההפך, כאן כלי תקשורת, הם פועלים לא לטובה. לא היית מפרסם את זה. הייתי מפרסם דברים כאלה, במיוחד עם כל המשפטים הנוראים, ועונשים הנוראים שמקבלים, ועד כמה שהחברה מגנה את זה, וכמה שבעבודה ובכל מקום, לא רוצים כבר לדבר עם בן אדם הזה, וכו' וכו'. בצורה כזאת. אוקיי. שיהיה מוסר השכל, לפחות, משהו. ככה אין. כל כלי תקשורת היא מסובבת בצורה כזאת, שהיא רק מדליקה את הדברים האלה. עושה מהם משהו רגיל. לא נורא. לא נורא, ועד כמה שמספרים שיש יותר, אז ערך של כל ביצוע כזה המגונה נעשה פחות. אם אני אפסיק לשמוע כלי תקשורת, לא אשמע יותר רדיו ולא אקרא יותר עיתונים, בעולם הפרטי שלי זה יוריד את המתח, זה יארגן את הדברים יותר טוב? אתה לא תחשוב על המצבים האלה שהם רגילים. ואתה אומר לי, 60 ביום, כל מיני דברים, נושאים, זה. אני לא יכול להיות מנותק, אני חלק ממדינה, מחברה. כן, אבל להגיש את זה בצורה אחרת. כלי תקשורת הם רק עושים מזה פולחן. עכשיו, ברמה חברתית, גם אם אני נתק את עצמי מכלי תקשורת, אני עדיין אהיה מושפע? מהאווירה הכללית? זה אווירה כללית, ככה זה. אתה רואה איך שזה גם כן בדרכים. שכל אחד רוצה להרביץ את השני בכל מקום, כל אחד דוחף, כל אחד עושה ככה. אנחנו לא בנויים לאיפוק. מה הטיפול המונע לגברים שיש בהם נטייה לאלימות? הכל תלוי בכמה שאנחנו מחנכים אותו. צריכים ללמד. האדם הוא חיה, אם הוא לא מלומד נכון. אז מה, החינוך ירסן אותו? בטוח, יכול להפוך אותו אפילו. מה תחנך אותו שמה? לחנך זה נקרא להביא לך הוכחה לאדם עד כמה שהוא מפסיד ועד כמה שהוא מרוויח, עד כמה שזה קשור לנשמה שלו, באותם כלי תקשורת, באותם אינטרנט וכל דבר. צריכים ללמד איך לראות בכל זאת בקשר בינינו דברים היפים ודברים הלא יפים, להסתיר אותם. אין מה לעשות, חיים שלנו הם כלולים גם מזה וגם מזה. והכל תלוי עד כמה שאנחנו אומנים ממש, להבליט דברים טובים ולהסתיר דברים לא טובים. מה נשים יכולות לתרום פה למהלך הזה של החינוך? הבעיה היא שאנחנו נמצאים בחברה שהיא מקבלת בחשבון רק כסף. רק כסף. תן לי כסף, אני לוקח עורכי דין ואני עושה מה שאני רוצה. אם נשים היו יותר מאורגנות ויותר מבינות שזה תלוי בהם, אז הם היו מתארגנות לארגונים יותר חזקים ולא מוכרים את עצמם מראש לפוליטיקאים למיניהם וכן הלאה, אלא הם צריכים לדעת שזה מה שאנחנו רוצים, כולם, ימין, שמאל, מאיפה שאנחנו, לא חשוב מה, נשים רוצות להתארגן כדי לגמור עם כל האלימות מצד הגברים. אם היו עושים כך, היו לוחצים על הממשלה, זה בכל זאת יותר מחצי מדינה, זה נשים. נגיד עוד מעט בחירות. כן. מי רוצה שאנחנו אלך אחריו, אנחנו מוכנים לזה, בתנאי שאנחנו מרוויחים זה וזה. מה אנחנו מרוויחים? משרד לשם, הגנה לאישה.